תור, בנו של אודין, אל הרעם ומגן האנושות, נתקל באתגר הגדול ביותר שלו עד כה, פתיחת שק אוכל. הכל התחיל כשתור, יחד עם המשרת האנושי המהיר תיאלפי ואל התכסיסים לוקי, יצאו למסע ליוטונהיים, ארץ הענקים. בדרך הם פגשו ענק בשם סקרימיר, שהציע להתלוות אליהם, ואפילו לשאת את האספקה שלהם בשק שלו. אבל כשהם הגיעו למחנה, סקרימיר נרדם, ותור לא היה יכול להתיר את השק. מתוסכל ורעב, תור ניסה להעיר את הענק 3 פעמים על ידי הכאת ראשו בפטיש שלו מיולניר בעוצמה רבה. אבל כל פעם סקרימיר חשב שזה רק בלוט שנפל וחזר לישון. למחרת בבוקר סקרימיר נפרד מהם ולבסוף החבורה הגיעה למבצר גדול בשם אוטגרד. בתוך האולם הארוך הם פגשו במלך הענקים, אוטגרד לוקי, שקיבל את האורחים עם אתגר. כל אחד מהם יצטרך להוכיח שהוא הכי טוב במיומנות מסוימת. לוקי התחיל ראשון והכריז על עצמו כאכלן המהיר בעולם. כדי לבחון אותו, המלך זימן את משרתו לוגי, והשניים עמדו לצד שוקת מלאה באוכל. לוקי אכל במהירות עצומה והתקדם פנימה, אבל כשהמתחרים הגיעו למרכז, לוקי ראה שיריבו לא אכל רק אותה כמות אוכל, אלא גם את העצמות ואפילו את השוקת עצמה. המתמודד הבא היה תיאלפי, שהיה יכול לרוץ מהר יותר מכל חיה בטבע. המלך זימן ענק עדין למראה בשם הוגי, שניצח את תיאלפי בקלות. אבל הוא לא ויתר ודרש תחרות נוספת. הפעם תיאלפי סיים קרוב מאוד להוגי, והמלך הודע שהוא מעולם לא ראה אדם רץ כל כך מהר. תיאלפי התחרה בפעם שלישית ורץ כאילו חייו תלויים בכך, אבל הוגי היה אפילו מהיר יותר מהתחרות השנייה. לבסוף הגיע תורו של תור. המלך הציע לו קרן שתייה ואמר שכל אנשיו יכולים לרוקן אותם ב2 לגימות. תור הרים אותה לשפתיו ושתה את יין הדבש המלוח והקר להפתיע בלגימה הארוכה ביותר שהיה מסוגל לה. והוא לגם פעם שנייה ופעם שלישית, אבל רמת יין הדבש בקרן ירדה רק במעט. כדי לבחון את הכוח המפורסם של תור, המלך הציע אתגר קל לכאורה, להרים את חתול המחמד שלו מהקרקע. אבל החתול היה בגובה של תור, וכל פעם שהוא ניסה להרים אותו, החתול קישט את גבו, וגם לאחר שהשקיע את כל עוצמתו השמימית, הוא הצליח להרים רק רגל אחת. מרוב זעם על כישלונו, תור דרש להילחם באחד הענקים. המלך זימן את האומנת הזקנה של הענקים, אלי. אף על פי שהאישה נראתה שברירית, תור לא הצליח לגבור עליה, הוא נחלש יותר ככל שהקרב המשיך, עד שנפל על ברכיו. השלושה התכוננו לעזוב מאוכזבים ומושפלים. אבל כשהמלך ליווה אותם החוצה, הוא גילה להם ששום דבר בטירה לא היה כמו שהוא נראה. לוקי הפסיד בתחרות האכילה, מכיוון שיריבו לוגי היה אש פראית שעיקלה כל דבר בדרכה. תיאלפי לא היה יכול לרוץ מהר מהוגי, מכיוון שהוגי היה התגלמות המחשבה, שהיא תמיד מהירה מהפעולה. ואפילו תור לא היה יכול להביס את אלי או הזקנה, שמחלישה את כולם בסופו של דבר. ובנוגע לאתגרים האחרים, הם גם היו אשליות. קרן השתייה הייתה מלאה במי אוקיינוס, ותור רוקן אותה מספיק כדי לגרום לגאות. החתול היה הנחש שהקיף את העולם, והמאמצים של תור הזיזו את כדור הארץ. וסקרימיר היה אוטגרד לוקי בתחפושת, שהדף את מכות הפטיש של תור כדי ליצור את העמקים בהרים המקיפים אותם. הענק ברך אותם על יכולותיהם, שכל כך הפחידו אותו, שהוא לעולם לא יאפשר להם להגיע לאדמתו שוב. תור וחבריו נכשלו באתגרים שהוצבו להם, אבל בניסיונם להשיג את הבלתי אפשרי, הם הביאו את עצמם לקצה גבול היכולת שלהם, ושינו את העולם בדרכים שאף אחד לא צפה. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה המאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ,
זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.